אין ספק שהפעילות של האורחת הבאה שלי מאוד שנויה במחלוקת. את מסנגרת על מחבלים, למשפחותיהם. את קוראת להם טרוריסטים. אנשים אחרים ועל פי רוב בעולם הממוצע יקרא להם לוחמי חירות. ישראלי אין לו שום מעמד לגיטימי להתווכח עם הפלסטינים איך הם מנהלים את המאבק שלהם. את נראית לי כמעט מזדהה איתה. למה חסן ואחמד זה האהוב והבית דוד? בני דודים. אחד מהם מת והשני בבית חולים. אין הפוגה בגל הטרור, היום שלושה פיגועים בירושלים, ארבעה פצועים, בהם שניים קשה, ושימו לב לגילאים האלה, אחד הפצועים בן 13, מצבו קשה, אחד הדוקרים בן 13. זה חסן. זה חסן. אימאלה. מות יא מניאק! תמות יא בני שרמוטה! תמות יא בני שרמוטה! כתב האישום מייחס לקטין הזה, לילד שהוא פחות מבין 14, שתי עבירות של ניסיון רצח. אל תתבלבלו. יש כאן ילד, בני ילד, אבל הוא מחבל. מחבל שאסור שיראה אור יום. הילד התלונן גם על אופן החקירה, גם על איומים שהופנו כלפיו, ובייחוד על היחס של איפה שהוא לא עובר, כולל בבית מעצר פה, בבית המשפט. היכו אותו, איימו עליו. השפילו אותו. אנחנו מבינים שהפרקליטות ביקשה 12 שנה בכלא רגיל. היא אמרה דברים כאלה, כן. תם ולא נשלם. אללהו אכבר עליכום.